מה את אומרת? שאני לא נכנסת לעומק של הדברים, אני כאילו מבחוץ. מורחת מרגרינה. אני מורחת מרגרינה. שכבה דקה. כן. וכאילו, עכשיו שאני כאילו קוראת את הספר ומסכמת, אז אני יותר נכנסת לעומק, ובגלל זה אני אומרת שזה יותר טוב. זה כאילו הופך להיות חי. כן. איך הגעת, עכשיו שקפצה לך המחשבה, שהבאה שלך שאת לא נכנסת לעומק, כן, מאיפה היא קפצה פתאום? מה גרם לך פתאום לחשוב את זה? כי נגיד, כאילו קראתי בספר הזה, ואני קוראת, ואני לא מבינה את הכל, כי אני לא מתעמקת. זה בדיוק מה שקורה בפייסבוק, שאני לא רוצה להתעמק. ולמה את לא רוצה להתעמק? זהו. לא, בוא נדבר לך. אני לא יודעת. למה? לא, פעם לא יודעת. לא יודעת. עונש, כנס, למה אתה רוצה? עכשיו תעשה למה? הנה, נגיד את הספר הזה של להיות אלוהים, אז אני גם פעם רפרפתי עליו המון. ופתאום עלה לי את ה... אני לא נכנסת לעומק של הדברים. הספר הזה נראה לך שהוא קשה להבין אותו? נניח, יחסית, להיות אלוהים. נגיד שקשה להבין. לא, עכשיו לא, אבל את אומרת עכשיו, אחרי ששנה את מתבוננת בו. תקשיבי, הספר ליקוטי מוהר"ן, אם אני אתן לך אותו... לא, זה... את בכלל לא תביני כלום. זאת אומרת, אפילו את המילים לא תביני. נכון. זה גם אם תביני את המילים, לא תביני גם אנשים דתיים שמבינים את המילים, אבל לא מבינים מה, מי, איך זה התחבר, איך זה קשור, כן? אין סימני פיסוק, אין נקודות, המילים חסרות. כן. אתה צריך בראש, מה הוא התכוון? זה גם או אם או כאשר או ש או אולי, אתה לא מבין. עכשיו אני אגיד לך משהו, שאני נתקלתי בספר ליקוטי מוהר"ן, אני הייתה לי הבנה, אני לפני כן קראתי המון סיפורים על רבי נחמן. עכשיו, אני הייתה לי הבנה שהפתרון שלי נמצא בספר הזה, של ליקוטי מוהר"ן, אמרתי, פה יש משהו שכתוב שאני חייב להבין אותו. זה כמו כאילו שפת סתרים, שאני הבנתי שפה יש לי את הקוד, את הפסוורד, איך אני כאילו, אוקיי, מה הפסוורד שאני מקיש, עכשיו אני מתחבר למה שאני רוצה. עכשיו, אני ממש מסרתי את נפשי כדי להבין. זאת אומרת, זה כאילו היה לי חשוב שלא לאכול, לא לשתות, לא לישון. להבין, אני רוצה להבין, לקחת, קורא את זה עוד פעם. נגיד, קורא, לוקח את הפסקה וקורא. נגיד, השקר הזה מעניש את האדם. קודם כל קורא כללי. רגע, מה זה השקר הזה? רגע, זה רק זה או גם זה? מעניש, מה זה מעניש? איך השקר מעניש? האם השקר מעניש? את האדם, איזה אדם, מי זה אדם, איך זה קשור אליי? ממש מילה מילה, ומה המשמעות של המילה, ולמה הוא אמר את המילה, והוא אמר את המילה הזאת במשמעות, או במקרה הוא אמר את המילה. אלא ממש, ממש, היו לי, ועכשיו, היו לי גם חלקים בספר, עכשיו לא כל הספר ליקוטי מוהר"ן ניסיתי להבין, אבל היו פסקאות ספציפיות, כאילו הבנתי את הספר, אבל לפעמים נתקלתי בפסקה, אמרתי, פה כתוב משהו שאני חייב להבין אותו, חייב להבין אותו. הוא תיאר תהליכים של היעלמות. הוא אומר, כשהמוחים מתבטלים, אז אין איסורים, וכשהשכל חוזר למוחים, אז האיסורים מתגברים, וזה אמרתי, מה זה חוזר? הוא חוזר מעצמו? מישהו מחזיר אותו? איך הוא חוזר? למה הוא חוזר? מי החזיר? איזה מוחים? מי מוחים? איזה שכל? כלי? מה? מי? מו? וישבתי ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, 10 פעמים, 20 פעם, 30 פעם, 100 פעם, 200 פעם, עד שהבנתי. לא, זה מעניין. ורגע, ולא רק להעמיק פה, לא רק להעמיק פה, רגע, אבל פה כתוב אחרת, אבל פה כתוב אחרת, אבל פה כתוב אחרת, רגע, איך זה מתחבר לפה, וזה מתחבר לפה, וזה מתחבר לפה, ככה, ממש. זה כמו שאתה מנסה, אתה נמצא עכשיו במרוץ למיליון, או נמצא במרוץ למשהו, יש פה קוד זודי, אתה צריך לפצח אותו. כאילו אתה חייב לפצח אותו, הם רודפים אחריך הזאבים, אתה צריך את הפצצה לנטרל אותה. כאילו יש לך עוד 60 שניות, צריך הפצצה ומתפוצץ, אם לא אתה מתפוצץ. אלא כאילו ממש מסרתי את עצמי על העניין. עכשיו זה לא היה קל, זה מה שאני מנסה לספר לך, אל תחשבי שזה בא בקלות. זה מה שאני מנסה לומר לך, זה לא בא בקלות, זה לא נולדתי וישר הייתי קורא ומבין וזוכר וזה, זה לא ככה. אבל אתה צעיר, אני... מה זה קשור? מה זה קשור? אני למדתי... אני התאמצתי, אבל אני בעצמי גם אמרתי הפוך, נכון? הגיל גם קובע... זה לא אמרת. אז הנה עכשיו הפוך, אז הנה עכשיו הפוך. הגיל קובע הפוך, יש לך יותר ניסיון, יש לך יותר הבנה, זה לא קשור. זה קשור למאמץ. ברמור לא תופס.
מסוכנת. טוב, ואז באופן מסוים. את חושבת שאנשים צעירים תופסים יותר? זה לא קשור, יש יתרונות וחסרונות בכל דבר. יש יתרונות וחסרונות בכל דבר. אם המוח לא תופס, את בטוחה בזה, שחררי. לא, מה לא תופס? אני רוצה להבין. כי אני חושבת שאני יכולה לתפוס עוד קצת. מה שאני בא לומר בך, זה שאני בער בי ברמות חולניות להבין. כאילו התחננתי להבין, כאילו לא רציתי שום דבר יותר מאשר להבין. אז זהו, אצלי לא ככה, אני יכולה להיות לשחק באינטרנט שעות עם המשחקים האלה של ה... אני אומרת, זה מפתח את השכל. לא, בסדר. ובאיזו שלב, זה כבר נהיה... בסדר, עכשיו נגיד שהרגשתי שאין לי יותר מה להבין, נגיד לא עדתי, נגיד שלא הצלחתי להבין משהו, אז הייתי נגיד לפעמים הולך לשחק איזה משחק, כדי לפתח, אבל באמת משחקים קשים, לא משחקים קלים. כאילו הייתי עושה את זה יותר קשה. אם יש 10 דרגות, דרגה הכי קשה, לנסות שהמוח שלי פתאום יעבוד מזווית כזאת, מזווית כזאת, מזווית כזאת, ואז המחשבה התפתחה. עכשיו אני אגיד לך משהו, אנשים בעיקרון מחפשים הרבה דברים בחיים. כל אחד מחפש משהו אחר. עכשיו מה שאותי תפס, זה אצל רבי נחמן שאמר, כל החסרונות זה מהדעת, וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. רבי נחמן אמר, כל מה שחסר לך, זה רק שאתה לא יודע דברים מסוימים. אם אתה תדע את מה שאתה צריך לדעת, לא יהיה חסר לך כלום, בשום נושא. הוא אמר, אפילו פרנסה, או בריאות הגוף, או שיש לך בעיות עם הילדים, זה הכל, לא חסר לך בריאות, ולא חסר לך כסף, ולא חסר לך ילדים. מה שחסר לך זה שכל. אם יהיה לך שכל, לא יהיה חסר לך לא ילדים, לא כסף ולא בריאות. פשוט אומר את זה, מה? תורן תאו שם שסובל, חולה, הוא לא בא, אין לו בעיה גופני, יש לו בעיה בשכל, משהו פה חסר לו, פה הוא לא מבין משהו, הוא לא מבין משהו מסוים. ועכשיו, ברגע שאני הבנתי את זה, מה שהוא אמר, אז מאותו רגע, לא חיפשתי יותר שום דבר, חיפשתי רק את ההבנה. אמרת, אני רוצה להבין. כל פעם שהיה לי בעיה, מה אני לא מבין? לפני מה אני עושה עם הבעיה? נגיד, אני רעב. יש לך בעיה? אוקיי, בוא תעשה, למה אתה רעב? מה זה אומר רעב? מי אמר שזה בעיה? אולי זה לא בעיה? פשוט ללכת למקום של ההבנה. טוב, בואי תתני סיכום. מה פרקטית את לוקחת מהשיחה הזאת? אני מקווה שיהיה לי יותר רצון להתעסק עם הספר. באופן כללי, אוקיי. ויותר לנסות להבין ולהיכנס יותר לעומק של הדברים. ומה שהבנתי שאמרת שזה הכל בשכל. אז כן צריך לרצות להבין. למה לא? את כבר רוצה להבין. עכשיו, אם את תתבונני בזה עוד קצת אחר כך, תראי שהדבר הכי דומיננטי אצלך, או אחד הדברים הכי דומיננטיים אצלך, שאת תמיד מספרת, זה שאת כמעט לא הפעלת השכל. נכון. אפילו עשית תרגילים לכיבוי השכל. כן, שנים. בסדר. זה אומר. לא השתמשתי בו בכלל, רק סתם. למינימלי. כן. כן, כאילו, היו מתעללים בך, אומרים לך, נגיד, שבי תשתקי. לא אומר לך שבי תביני. תשתיקי את המוח, זה שנים ישבתי ושישתקתי את המוח. תראה, מצד אחד המוח שלי רגוע, אין לי בעיות איתו. עד שהוא צריך לפעול. למה הוא פועל בסדר? לא. למה שהייתי יוכל לעבוד? כשאת מנסה להבין ואת לא מצליחה, אז הוא פועל. אבל למה הבעיה שבאתי אליך ואמרת לו, זה חשוב לחשוב. ולמה באת אליי? אם זה עובד שם לשתוק, תפסיקי. אני לא באתי לך, מה, בגללי גילית שזה צריך להפעיל את השכל? כן, אחרת לא הייתי חושבת שצריך להפעיל את השכל. אז למה באת? אז למה תבואי? למה היית נשארת איפה שאת? אם למדת שיטה, אז תישארי שם. אבל זה לא... אבל יש לי בחיסרון. למה חיסרון? לא יודעת. אולי אין לך שכל לדעת למה היה חיסרון. אז אני אגיד לך למה היה חיסרון, אני אסביר לך. כי השיטות האלה טובות למדיטציה. אבל ברגע שאתה עכשיו, יש לך לנהל משפט עם מישהו, או ברגע שעכשיו אתה צריך להבין, אתה מרגיש את החיסרון. לא נכון. אני עבדתי והייתי אהבת את העבודה, והיא צריכה להפעיל המון את השכל בעבודה. בעבודה למשל שלי, היה לי כיף. אז מה היה חיסר לך?
היה תחושה שאני לא מבינה. לא מבינה, זאת אומרת, הרגש ששם מחבים את השכל, אבל השכל לא מוכן לכבות. אמרת, אני רוצה, השכל רעב, אני רוצה לאכול. זה כמו מישהו נגיד שהוא רעב, אומרים לו, אז אבל תוכל, אני אוכל, לך תקרא ספר. לא, אני רוצה לאכול, אני לא רוצה לקרוא ספר, אני רוצה לאכול. זה הסיפור, את כל השנים אמרו לך, תקשיב, את רוצה להבין? לכי תשתקי, לכי תשתקי. זה לא הבא. כל רגע זה משהו אחר. אבל את באת אליי, כן גילית, שאת לא מצליחה להשתיק את השכל, ושזה לא עוזר לך כל הטריקים, ותשתקי, תתבונני באף, תתבונני באוזן, תתבונני בקיר, תנשמי, תוציא, תוציא. אני רוצה להבין, לא אכפת לי כלום, רוצה להבין מה קורה איתי. רוצה להבין, לא זה, להבין. כן, אתה יכול להשתיק בגבול מסוים. אני באתי עד הגבול שהוא לא שותק. כמו שהיה אחד שאמר, אני, שאני רעב, אני לא הולך לאכול. אני לא הולך לאכול. עד שאני באמת רעב. בסדר, זה לא עובד כלום. אז אם אתה רעב, לך לאכול. עכשיו, אני פשוט לא שיקרתי אותך. יכולתי להגיד לך, תשתיקי את השכל. גם אני חושב להשתיק את השכל, אבל אם תיתן לו לאכול, הוא ישתוק. אני אומר, תיתן לו לאכול, קח אוכל, תחנוק אותו, קח, אתה רוצה לאכול, תאכל. עד שהוא יתפוצץ, לא רוצה יותר לאכול, לא רוצה לראות אוכל. זה הטכניקה.